דיברת על הגיס שלך, ואיך מצאת את אשתך? אני מניחה שזאת הייתה אחרי המלחמה, והאם, האם דיברתם על השואה וגם עם יתר המשפחה? את השאלה קלטת? מה? האם קלטת את השאלה? לא, לא, לא. השאלה הייתה איך פגשת את אשתך, והאם דיברתם ביניכם על כל הדברים האלה, על השואה? אשתי הייתה בת עירי, היא באה לעיר כמוני, הגעתי לעיר למרות לעיר המיטה, ידעתי שלא אפגוש אף נפש חיה, אף נפש ממשפחתי לא תחזור. גם היא באותה מידה הייתה באותו רגש. פגשנו ואני בעצם הכרתי את אחיה, את אבא שלה, פגשתי בגטו לודג', הכרתי אותם. היא לא הייתה זרה בשבילי, על כל פנים היה זה, אפשר לומר, אהבה ממבט ראשון, וככה עברנו 40 שנה עד יום מותה. שוחחתם על השואה? והאם ביניכם שוחחתם על השואה? אני יכול להשיב על כל שאלה. מה שאוכל להשיב, אני אשיב. לא, זאת השאלה. החלק השני של השאלה הייתה, האם ביניכם, בינך לבין אשתך, האם שוחחתם על השואה? ודאי, ודאי, ודאי. ודאי, דיברנו הרבה, דיברנו הרבה, ליבדנו הרבה, בלי ספק. לא היו בינינו סודות. כן. אני רוצה לשאול איך בן אדם שעבר כל כך הרבה סבל וראה כל כך הרבה עוולות, איך אפשר להמשיך להאמין בקדוש ברוך הוא, ואיך אפשר להמשיך להאמין באדם, ואיך אפשר להמשיך את החיים עם כל הנטל הזה, להמשיך עם אופטימיות ועם תקווה ו... האם קלטת את השאלה? לא. השאלה הייתה, חוזרים לשאלה של אמונה. השאלה הייתה איך אדם, אחרי כל מה שאתה עברת, איך אתה יכול להמשיך להיות איש מאמין גם באלוהים, ואיך אתה יכול להיות איש מאמין באדם? עדיין אני איש נאיבי שמאמין לכל אדם, כל עוד אני לא מתאכזב ממנו. זאת אמונה שלי, ואני אענה עוד על שאלה שבוודאי מנקרת בהרבה מוחות. יש חסידי אומות העולם מפולין, נכון, אבל בכל מקרה אני לא מכיר את כולם. מקרה אחד שאני מכיר אותו מקרוב, לדוד שלי בקליש, דוד בראון, הייתה בת יחידה, וכמו כל אבא היה רוצה להציל את ביתו היחידה שתישאר בחיים. הוא התהלך, הוא היה נראה כגוי, והתהלך בימי המלחמה במסווה של גוי, כפן זיגמונד, והיו לו מהלכים, היה לו חבר, שותף לעסקים, סנטור דוג'ינסקי, יוזף דוג'ינסקי, היו כל מיני,
נורא רצה להציל את הבן. הוא מצא גוי חמדן, ארמומי, אבל חסוך ילדים, והיה מוכן למסור לו את הבת לשמירה. אבל ידע שכל פולני, לאו דווקא גוי חמדן ארמומי זה, ברגע שלוקח את הרכוש מהיהודי עבור הצלת הילדים, הגוי מיד מוסר אותם לידי הגרמנים, או שבעצמם הורג אותם. אבל איך עושים שהגוי ירצה שבת תחיה אחרי מלחמה? אז הוא המציא סיפור. למשפחה שלנו הייתה אחוזה, כפי שספרתי לכם, מאבי אמי אחוזה גדולה. לדוד בראון לא הייתה גישה לאחוזה זו. אשתו בלימה הייתה יורשת אחת היורשות. הוא הרים והביא לקזימיר, קזימיר סורוקה מגובה ז'בו. כל הסיפור הזה נמצא בכתובים בלוחמי הגטאות, כל ההתכתבות. הביא לקזימיר סורוקה מסמך כאין מסמך רשמי שהוא מביא לרשותו, לזכותו אחרי המלחמה, את כל האחוזה הגדולה. הגוי הרמומי הזה נתפס לשקר, והדוד אמר לו עוד שקר. היו לו שני גיסים, אחים של אמא שלי, שהגיעו לאמריקה בפרוץ המלחמה, והיו דלים וביונים שחיו על קצבת אונקלסם, על חשבון ממשלת ארצות הברית. היו חיים מבלפר, מלשכת הסעד. אבל הגוי כמובן האמין למה שידידו היהודי מספר, שיש לו שני גיסים מולטי מיליונרים שהמספר הטלפון שלהם חסוי, רק נשיא ארצות הברית יש לו גישה על מספר הזה. ועל הגוי הזה הרמומי להתמין את המספר בעקב נעליו. הגוי הימין, וכשהמלחמה נגמרה, הוא מתחיל ומצלצל, מצלצל, עד שבסוף שנת 46 הוא מצליח לתפוס את המיליונרים, וזה שיח של חירש אילמים. הגוי מדבר על מיליונים, והם מדברים מה קרה עם האחוזה. על כל פנים לא יצא מזה שום דבר, לא יצא מזה. הגוי כעס על המיליונרים הקמצונים. הוא תיאר, הדוד, לפני קזימיר סורוקה, שהמלחמה תיגמר ואתה תודיע. אגב, על שם קזימיר סורוקה יש אילן ניטה בחורשת ביד ושם כחסיד אומת העולם. טוב, קזימיר סורוקה, הדוד תיאר שהמלחמה תיגמר ואתה תרים טלפון, הם יבואו עם המטוסים הפרטיים שלהם, יריפו גשם נדבות של דולרים על המשק החקלאי שלך.
הגוי האמין, למה לא להאמין? כל היהודים הם מיליונרים, בפרט באמריקה, בוודאי, בוודאי. טוב, האמין, אבל בסוף הייתה זהיב. ומי מצא אוזן קשבת? את הדלפון כמוני התחיל, התכתב איתי, ואני שלחתי לו פרזנטים שכאן היו בגרושים, דברי פלסטיק, בפולין אז היו בעיקר המציאות, תרופות שניתן היה להציג, הייתי שלח לגוי, ואיכשהו חשבתי איתו, קשרים בכדי להוציא את הבת דודה מרשותו. בסופו של דבר, הבת דודה הגיעה ארצה, שהיא כבר בת 20, עומדת פשוט עצמה, עם צלב ענק על החזה, ומבקש יום יום משתי המנוחה, פרניה, תחפשי לי כומר, אני כבר חודש ימים לא התוודאתי. טוב, זה לקח זמן רב עד שהיא חזרה ליהדות, וכיום בן אחד נעשה רב בקהילת חב"ד, הבן השני עורך דין דתי, הבת חרדית למהדרין בפיטסבורג, זה שכר עמלי ש... זה באמת שכר.